צהריים טובים לכם, האצטדיון כאן בחבל התענכים, האצטדיון של אסי גלבוע. הנה האוהדים כבר יושבים להם ביציעים, מחכים למשחק הזה, צמרמורות בשתי הקבוצות, משחק על עונה שלמה. במשחק הראשון תיקו 0 ביבנה, ההכרעה עוברת לכאן היום, אבל זה עדיין שלב גישושים. כדור הקרן הזה של יבנה, פרץ עכשיו עם הכדור, מסובב אותו לתוך הרחבה, אוחיון מאגרף את הכדור. כדור חזק, מפתיע, כולם ציפו כאן להגבהה של פרץ, אבל עוד לא הסתיימה להתקפה. עכשיו היא מסתיימת עם כדור קרן נוסף ליבנה, ופרץ יוכל לשחזר את ההגבהה הזו. בדרך כלל אנחנו רואים את ערן לוי בליגת העל עם קרנות מהסוג הזה, ואלירן אוחיון סוג לא של הגבהה לוקח בעיטה. פיזיקה, כן, הכדור מסתובב לבפנים, אלירן אוחיון גוף מאחורי הכדור. עכשיו הכדור עולה גבוה לתוך הרחבה, פעם נוספת אוחיון. קרן דומה מאוד לקרן הקודמת, הגבהה דומה ביותר. פרץ עם ההגבהה לתוך הרחבה, מנסה לתעתע שם באוחיון, הכדור הזה כמעט נכנס. ההגבהה מסוכנת מאוד של מאור פרץ, וראינו שם גם קפיצה של סגל יחד עם אוחיון. נראה זאת שוב, מפספס במילימטר. עובר יפה פרץ, עכשיו צריכה לבוא הגבהה, היא מגיעה לתוך הרחבה, הייתה מיועדת לקרגולה. אולי עכשיו קרגולה, כדור בידיים של אוחיון. זה מה שרוצה, זה מה שצריך אורי קרגולה, לקבל את הכדורים האלה במרכז הרחבה, והנה הוא תופס את הראש לרגל שמאל, הרגל הפחות טובה שלו. הנה הבעיטה פנימה של שניר גואטה, ו1-0 לאסי גלבוע, אין עוד מלבדו, זה מה שאומר שניר גואטה. הכדור נופל בתוך הרחבת ה-16 מטרים לרגל השמאלית של גואטה, בעיטה חזקה לפינה הקרובה של בן ישי. 1-0 אסי גלבוע. עידו אליהו דהר עם הכדור החופשי, עולה גבוה לתוך הרחבה, מבלבל שם את בן ישי, ויש כאן כדור עונשין מ-11 מטרים. איזה שריקה של שמואלביץ', איזה שריקה תמוהה של שמואלביץ', שהוא טוען שם למשיכה בחולצה, לא מתמהמה, מצביע על הנקודה הלבנה. אנחנו היינו בטוחים שיש כאן עבירה של התוקף. בוא נראה זאת שוב, הנה ההגבהה של כפיר דר, טוען שהייתה שם משיכה עליו ממלכה. בוא נראה זאת שוב, הנה המשיכה בחולצה, הייתה שם משיכה של עדיף שרבי במלכה, מושך אותו בחולצה. מלכה מול בן ישי, מלכה בועט, בן ישי עוצר! איזו עדיפה ענקית של יניב בן ישי, משאיר את יבנה בחיים. אמרת, החלטה של עונה, זה יכולה להיות עצירה של עונה שלמה. ובחרתי את אבי מלכה ויניב בן ישי כאנשי המפתח, 1 מול 1 בקרב על עונה שלמה. אבל עוד הכל פתוח, אנחנו מזכירים שער אחד, זה מה שצריכה מכבי יבנה. עכשיו פרץ עם ההגבהה הזו, הכדור עובר את אוחיון, כדור מסוכן של מאור פרץ, עוד לא הסתיימה להתקפה של יבנה. עכשיו אופיר נכנס למרכז, אולי ברגל שמאל, עם הבעיטה לידיים של אוחיון, שומע את הכדור, איזו טעות של אוחיון. 1-1 רפי סגל, איזו טעות של אלירן אוחיון. יבנה חוזרת למשחק, וזה החל ברמה של פרץ. אלירן אוחיון לא קורא את המהלך הזה, מאבד את הביטחון ואת הריכוז למספר שניות, ויבנה מזהים את זה ובשכל רב ממהרים לבעוט לשער. איך הוא עושה יניב אופיר את ההטעיה הזו. שניר גואטה, יכולנו לראות את המבט שלו כלפי מעלה, רוצה עכשיו את שער השוויון, הכדור עולה גבוה לתוך הרחבה, מי מגיע לכדור הזה? נגיחה טובה של צרפתי, אבל בן ישי במקום. פעולת ריתוק מצוינת באסי גלבוע, גיא צרפתי בורח לרחוק, נוגח, בן ישי סוגר את הפינה הקרובה. צרפתי באיזשהו מקום, קרגולה מקבל אדום! קרגולה מקבל אדום! והנה עכשיו קרגולה, יראה את הצהוב השני. איזה טעות עושה אורי קרגולה! טעות קשה של אורי קרגולה. מה אתה עושה? משאיר את הקבוצה שלו ב10 שחקנים בדקה ה-79. הוא יכול להתחנן מהיום עד מחר לשמואלביץ'. יש לו כבר כרטיס צהוב, כל כך מיותר. מה הוא היה צריך את זה קרגולה? איזה לחץ יהיה עכשיו על מכבי יבנה. מה אתה עושה, חבר קרגולה, עם כל הוותק שלך, המצוינות, הניסיון, המיומנות. כדור כבר לוזבול, הכדור עובר את קרגולה, לא מסוכן לשער של יבנה. עכשיו 10 שחקנים של יבנה. בוא נראה את זה, בוא נראה את הטעות של קרגולה. תראה, עם היד,
למה קרגולה? למה כל כך מיותר? עבודה מצוינת של ג'ניה קפלן, אבל אין כאן הגנה לאסי גלבוע. סגל, אופיר איתו, סגל, יש על הגב שלו שני שחקנים של גלבוע, עדיין סגל, איזה כדרור של סגל, יכול לגמור את המשחק, זה מה שהוא עושה, זה נגמר, זה גמור, יניב אופיר, 2-1, יבנה בדרך לליגה הלאומית, יבנה בליגה הלאומית. אני עדיין לא סוגר, אבל האיש של המשחק... גלבוע צריכה כאן שני שערים. האיש של המשחק זה יוסי זוזות, המאמן של מכבי יבנה, עם חילוף מקסימלי, פשוט מדהים. תראה את הפריצה של סגל, מזהה את אופיר, נכנס מהספסל, איזה מהלך של רפי סגל, הוא מתחיל במחצית המגרש. גיא צרפתי לא יכול. לוקח על הגב שלו את גיא צרפתי. גם? והנה תראה מה קורה כבר על הספסל של יבנה. מתחילים שם לאבד את קור הרוח. מכבי יבנה מחזירה עטרה ליושנה. איזה הנהלה, יושב ראש הדירקטוריון. הנה, אבל חכה, אולי עדיין אסי גלבוע לא אמרה את המילה האחרונה. הנה הביתה של ברוקס! לא סוגרים את הסיפור! תומר ברוקס בדקה 87! 2-2! אל תסגור זיו שמדובר באסי גלבוע. כנראה מיהרנו לחגוג. יבנה מיהרה לחגוג. גמרנו כנראה מהר מדי את המשחק הזה. איזה מתח מצפה לנו כמה דקות האחרונות. איזה בעיטה של ברוקס. 4 דקות נותרו לאסי גלבוע. אולי עכשיו הבעיטה בן ישי מעדיפה. איזה סיבוב על המקום. אבי מלכה מרגיש שהוא חייב להחזיר לקבוצה שלו. כל עוד המשחק במחצית המגרש של אסי גלבוע, זה טוב מבחינתה של יבנה. הוא מתחיל להציץ בשעון. הנה חלפו להם 4 דקות. והנה השריקה לסיום המשחק. מכבי יבנה בליגה הלאומית. מכבי יבנה מחזירה עטרה ליושנה, חוזרת לליגה השנייה. ואיך אומר השיר המפורסם רז? שושה שולמית, יבנה ללאומית. הנה מכבי יבנה עם תצוגה מופלאה. הכוכב הוא המאמן יוסי זוזות, קורא על הברכיים, מודה לבורא עולם, עשה עבודה אדירה, שחקן העבר המפואר הזה. השחקנים של אסי גלבוע לא מאמינים, נשכבים על הדשא, זוזות ממרר בבכי. השחקנים של יבנה על הגדרות, בתוך היציע של יבנה. אוי, איזה דרך שמחה תהיה להם היום הביתה. 0-0 במשחק הראשון, ולכאן הגיע מכבי יבנה, חדורת מוטיבציה, ערוכה מבחינה טקטית. 2-2, תוצאה שמעלה את מכבי יבנה לליגה הלאומית. מכבי יבנה אלופת ליגה א', אלוף האלופים של ליגה א', גוברת על אלופת המחוז הצפוני אסי גלבוע. ותראה, זה מחזה יפה. והנה שמואלביץ' הולך לנחם את השחקנים של אסי גלבוע. ספורטאי למופת איתן שמואלביץ'. שיפוט אדיר, שיפוט מצוין של איתן שמואלביץ'. ראוי לתג הבינלאומי. תראה את השמחה ביבנה, רק 150 איש. איפה הם שמרו את כל הקונפטי הזה במהלך המשחק? איפה הם שמרו אותו? רק 150 איש מיבנה. הם האמינו, הם שמרו אותו לסיום. להגיע לכאן לגלבוע, אבל החגיגות עכשיו של צבי גוברי, ראש העיר שתומך במועדון.